פרשת השבוע, שבת הזאת, אנחנו נקרא פרשת וישב. וישב יעקב בארץ מגורי אביו בארץ כנען, אלה תולדות יעקב יוסף בן 17 שנה, ירואה את אחיו בצאן, והוא נער את בני ואינהב את בני זלפן אנשי אביו, ויביא יוסף את דיבתם רעה אל אביהם. וישראל אהב את יוסף לכל בניו, כי בן זרקונים מולו ועשה לו כתונת פסים. והוא אחיו כי אותו אהב אביהם מכל אחיו. וישנאו אותו ולא יכלו לדברו לשלום. היה חלום יוסף חלום ויגיד לאחיו ויוסיף עוד שנוא אותו. ואומר אליהם, שימו נא החלום הזה אשר חלמתי. והנה, אנחנו מאלמים אלומים בתוך השדה, והנה קמה אלומתי וגם ניצבה, והנה תסובנה אלומותיכם, ותשלח אבנה לאלומתי. ואמרו לו אחיו, המלוך תמלוך עלינו, אם השול תמשול בנו, ויוסיף עוד שנוא אותו על חלומותיו ועל דבריו. והיה חלום עוד חלום אחר, כאילו זה לא מספיק. ויספר אותו לאחיו ואומר, הנה חלמתי חלום עוד. זה בעל החלומות. והנה השמש, והירח, ואחד עשר כוכבים משתחווים לי. ויספר אל אביו ואל אחיו, ויגר בו אביו, ויאמר לו, מה החלום הזה אשר חלמת? הבוא נבוא אני ואמך ואחיך להשתחוות לך ארצה? וירקנו בו אחיו, ואביו שמר את הדבר. וואו, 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 הפרשה הזאת, השם יעזור לנו. כמה דיו נשפך, כמה אפשר לדבר. אבל את אשר ישים ישים בפי אותו ישמור לדבר, ככה אמר אפילו בלעם, ודאי אנחנו צריכים לדעת שכל מה שיש לנו זה רק מאיתו יתברך. אז ככה, וישב יעקב בארץ מגורי אביו בארץ כנען, רש"י על המקום. רש"י על המקום, וישב יעקב בארץ מגורי אביו בארץ כנען, אומר רש"י, ביקש יעקב לשב בשלווה, קפץ עליו רוגזו של יוסף. אמר הקדוש ברוך הוא לא דיין לצדיקים, מה שמצפה לעולם, תוקן להם לעולם הבא, אלא עוד שמבקשים לשב בשלווה, קפץ עליו רוגזו של יוסף. פלא פלאות? מה כתוב פה? מסתכל על זה, אני לא מבין כלום. מה? למה יעקב אבינו רצה לשבת בשלווה? הוא רצה לנסוע ל-EY, לתפוס גלים? מה הוא רצה? ללכת לעשות וויקנד בכנרת? מה זה לעשות? ספא? ללכת, אני יודע, מה רוצה? יעקב אבינו רוצה ללמוד תורה, רוצה שקט, די, סבא, צרות, מפה ועד אחר כך. לא שלבתי ולא שקטתי ולא נחתי ויבוא רוגז, לא שלבתי מעשיו ולא נחתי, לא שלבתי מלבן ולא נחתי מעשיו ולא שקטתי מעשיו ולא נחתי מדינה ויבוא רוגז, קפץ עליו רוגזו של יוסף. כל החיים שלו נרדף, לא מספיק, מה אתה רוצה ממנו? לא דיין לצדיקים, אומר הקדוש, תגיד לי, אתה עושה צחוק? מה אני פה מכין לך בעולם הבא, אתה רוצה גם לשבת בשלווה? חלעה, אתה רוגזו של יוסף. זה נשמע לא טוב, נכון? נשמע לא טוב. זה כאילו יש לי איזה עובד, להבדיל, כן? העובד הזה עובד אצלי, ואני משלם לו משכורת יפה, ואני רואה שעכשיו ביום אין עבודה. מה, אני משלם לו משכורת ויושב בשקט? שטוף את המשרד, תעלה למעלה, תרד למטה, תזיז את האבנים, תעשה זה, לא מספיק חמת הכסף החודש? מה זה? זה נשמע לכם הגיוני, בורא עולם, אברהם הוא אבי, האבות הקדושים, הם מרכבה לשכינה, אהבת עולם. אז מה קורה פה? אותה, אני הסברתי את זה פעם קצת שונה. וזה כל כך אמיתי. פשט אמיתי. בסייעתא דשמיא עלה לחידוש נפלא. אומר ככה הקדוש ברוך הוא. מה? וישב יעקב ביקש לשב בשלווה. אמר הקדוש ברוך הוא, לא דיין לצדיקים. מה זה לא דיין? להנחיל אוהבי יש, ועוצרותיהם המלא, כל צדיק וצדיק יש, שי עולמות מחכים לו, שי, 310 עולמות. אתם יודעים מה זה 310? לא רחובות, לא עיירות, עולמות. אבל לא עולמות של העולם הזה, שזה גבול, בלי גבול ובלי מידה. ואכלתיך נחלת יעקב, אביך נחלה בלי מצרים. עולם הבא זה נצח, זה גודל אינסופי. אומר הקדוש ברוך הוא, תראה, אני רוצה לתת לצדיקים כל כך הרבה, הוא רוצה לשבת בשלווה? לא דיין לצדיקים, זה לא מספיק מה שאני רוצה לתת לו, צריך לתת להם עוד. הוא יישב בשלווה, מה הוא יקבל? יקבל פחות. כשאדם נמצא בצער, כשאדם נמצא בלחץ, כשאדם נמצא בקושי, אז פעם אחת בצער זה כמו אלף פעמים שלא בצער. אומר ישבו, לא דיין לצדיקים, מה שמתוקן אל הבא. אז יושבת בשלווה, הוא בזו שאני יוסף, עכשיו יעקב אבינו מקבל שכר כפול ומכופל כפלי כפליים. צריכים לדעת רבותיי שקשיים בחיים שלנו בונים אותנו. אנשים נבהלים מקשיים, מפחדים מקושי, יש כאלה כל קושי, בורחים. איך שיש לו קושי עם אשתו? רבנות. כאילו מוכרים שם קפה.
תגיד, מה, אתה מפגר? מה זה השטויות האלה? לפני שמתחתן, הרב זיווג, הרב, ברכה לזיווג. אחרי שמתחתן, הרב, גירושין. תגיד, אתה מדרוב, הכל בסדר איתך? מה זה? מה זה גירושין? זה שכל? תשב, תדבר, תלבן, תפתור, תגיע להסכמה, תגיע להבנה, תגיע לוויתור. כן, זו המילה הכי מפחידה. למה מתגרשים? כי אף אחד לא מבטר. אמר רב שלמה זלמן, מנוי רבך עליו השלום, זאת אומרת, כל ישראל אמר, טובים השניים מן האחד. אמר הרב, תראו איזה יופי, מה פשט טובים השניים מן האחד? פשט פשוט, טובים שניים אחד. אמר רב שלמה זלמן, מנוי רבך עליו השלום, תשמע, אם אתה רואה שטובים השניים, אתה רואה ששניים הם מצליחים, תדע לך מן האחד, יש פה אחד שמבטר. מעוגל אותו אחד שיודע לוותר, הטובים השניים. אנשים לא אוהבים לוותר. פעם מישהו בא לרב שח, אמר לו, הרב, תברך אותי לשלום בית. אמר לו, ברכה לשלום בית? אין ברכה לשלום בית. תוותר, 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 לך. פעם מישהו בא לרב שח, אמר לו, הרב, אמר לו, מה? אמר לו, אשתי לא עושה, לא שוטף את הבית, לא עושה כלים. הרב, חושב שיגיד לרב, אז תגרש ממנה. מה אני אעשה? אמר לו, אז תעשה כלים ותשטוף את הבית. שמעתם? אה, אתה מבלבל את המוח. שזה מתגרשי, שוגע. תזור, שים יד, מה זה כל דבר פותרים בגירושים, בכללות, במכות. תגיד לי, אתה משוגע? אני אומר לכם, אני ראיתי אנשים, רבותיי, לא להאמין. הראיות, אני אומר לכם כאלה, אני לא צוחק איתכם. תקופה של גירושים, אני אומר לכם, בזמן האחרון זה גם קרה לי. זה לא להאמין, אתה רואה, בן אדם מצטמק, נהיה כזה כחוש, רזה, עצוב. ‫הזדקן בשנים. ‫מה אתה עושה? ‫אני לא אומר, יש פעמים שאין ברירה. ‫זה גם עם הסכמה עם רב, בסדר. ‫אבל מה זה? זה פתרון כל דבר? ‫גירושין. ‫יש נשים, הרב, אני מגרשת ממנו. ‫אמרתי לו, גברת, ‫את אוהבת את בעלך? ‫כן, אהבתי אותו, אבל זה לא מה שהיה. ‫אז תגיד לי, מה קרה? ‫הוא עושה ככה וככה, ‫אז אני רוצה להעיף אותו. ‫תגידי לי, והבן שלך, אם יעשה משהו שלא מוצא חן בעיניך, תעיף אותו מהבית? לא, זה הבן שלי. זה הבעל שלך. עשי מת, יהיה כבש, מה אין תשובה, בלבולי מוח. אם זה בעלך, קבלי אותו גם דרוב. מה יש? לפעמים הוא משוגע. גם את למד בסדר 100% כל הזמן. גם את עושה טעויות, כמו שאת מצפה שהם חלו לך ויעבירו. ונגיע להבנות, גם את תנסי להבין אותו, ואתה תבין אותה, והכל יהיה בסדר. אבל כל אחד עושה עיקוב ודין את ההר, וכל אחד אומר, אתה באמא שלי, בסבתא שלי, בעיניים שלו, בגרביים שלו, די, זה לא דרך. רבותיי צריכים לדעת שהקשיים בונים אותנו. שניים שמחזיקים מעמד בימי הקושי, האהבה שלהם הכי גדולה בעולם. הכי גדולה. הורים שעברו קשיים עם הילדים, אותו ילד שעברו איתו קשיים ונלחמו, האהבה אליו והחיבור אליו הכי גדול. אנשים מפחדים מקשיים, בורחים. כל דבר של קושי בורחים ממנו. למה אתה בורח? זה בונה אותך. בלי קושי לא מגיעים לכלום. תראו, אפילו משחק. הבן שלי אומר לי, אבא, קשה לי. זה קשה לך? מצוין. אמר פעם אחד הגדולים, מישהו אמר לו, הרב, קשה לי. אמרתי לו, אומר לו הרב, אשריך. אמר לו, מה אשרי? אמר לך, קשה לי, אשריך. אם קשה לך סימן שהתחלת, כתוב כל ההתחלות קשות. חזק וברוך, התחלת. יפה. קשה לך סימן שהתחלת. לא קשה לך? סימן שלא התחלת. אמרו, אתם מכירים את זה. כולם מכירים. אבל נשמע את זה עוד פעם. החיים שלנו, או התשובה של האדם, או העבודה שלו דומה לאופניים. כשאתה מרגיש קשה, סימן שאתה בעלייה. אתה מרגיש, אתה בירידה אח שלי. קל, ירידה. קשה, עלייה. אתה רוצה לעלות? תלחץ. דוושות, אח שלי. ללחוץ, לא לוותר. לעלות למעלה. מי שרוצה להצליח צריך לדעת שהחיים הם מלחמה. מיום שנולדת עד שאתה מת, זה מלחמה. לא יעזור לאף אחד שום דבר. החיים הם מלחמה. מי שירים את הראש וילחם ויהיה לבן חיל, ילחם, יצליח. מי שיקנה, ייפול. אז למה אתה נכנע? אמרתי לו, לבן שלו אמר לי, אבא קשה לי, אמרתי לו, אתה אוהב שחק, נכון? נגיד, אתה משחק עכשיו כדורגל, אתה אוהב כדורגל. אמרתי לו, אתה אוהב שחק כדורגל? כדורגל, זה כיף, אמרתי לו,
מה אתה מעדיף שאני אביא לך? אני אביא לך אחד שלא יודע לשחק. כיף, תנצח אותו ב-0. אמר לי, מה זה שווה? אני לא יודע לשחק. שעמם, אני ועט לבד לשער וזהו. הוא לא יודע. אמרתי לו, אז מה אתה משמח? שמישהו יודע לשחק. אמרתי, מה אתה יודע לשחק? הוא לא נותן לך להפגיע גול, זאת אומרת שהוא עושה לך קשה. ואת זה אתה אוהב. הבנת? הכיף שבמשחק זה הקושי שבמשחק, וכשקשה ואתה מנצח, אתה אומר, גזשתי אותו, אתה יודע, אפילו אותו ניצחתי. לנצח את היצר הרע, רבותיי, זה הניצחון הכי גדול בעולם. זה מישהו שהוא מלומד מלחמה, והוא לא יושן אפילו רגע. הוא לא נח. הוא לא שוקט. הוא לא נרגע. הוא ירדוף אותך עד חורמה. עד שהוא לא ישיג את מה שהוא רוצה, הוא לא ירגע. אתה ישן לו והוא ער לך. אותם אנשים לא מבינים שהיצר הרע כל הזמן רודף אותם. ולפעמים אדם אומר, אני רוצה. זה לא אתה רוצה, זה היצר הרע שלך רוצה. אתה לא רוצה. יהודי לא רוצה רע. יהודי רוצה טוב. יהודי רוצה לקיים מצוות. יהודי שאומר, אני לא רוצה להניח תפילין. משקר. אין דבר כזה שיהודי לא רוצה להניח תפילין. אין דבר כזה יהודי לא רוצה לאכול מצה בליל הסדר. לשם מצווה. אין דבר כזה יהודי שלא רוצה לשמוע שופר בראש השנה. אין דבר כזה. יהודי רוצה לקיים מצוות. אז איך זה שהוא אומר לך אני לא רוצה? בואו תשמעו, שמעתם פעם על כפייה דתית? בואו תשמעו על כפייה דתית מפחידה. הרמב״ם אומר, כך נפסק להלכה, הרמב״ם אומר שאם אדם בא, אם יש בדין היום מהסנהדרין, ואומרים לו, תניח תפילין. לא רוצה להניח תפילין. מה זה? לא רוצה להניח תפילין? בוא, בוא. בוא, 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 בוא. בוא מודיק, בוא. לוקחים אותו לבית הדין, ונותנים לו מכות. לוקחים רווחת רצועה של עגל ושל חמור, ומחלעים אותו. אתה מניח תפילין או לא? לא! איי! לא! איי! לא! מקים אותו עד שיאמר רוצה אני. עד שצצה נפשו, שמעתם את המושג? עד שימות. שואל הרמב"ם, אני לא מבין, איך זה יכול להיות שמקים את הצצה נפשו? מה, התורה מקיימים בכוח? יש בחירה. אומר הרמב"ם, תקשיבו טוב, רבותיי. אומר הרמב"ם, היהודי רוצה. מי שלא רוצה זה היצר הרע שלו. אחרי שמקים אותו, היצר הרע הולך, ואז הוא אומר רוצה אני. כי אני האמיתי שלו כן רוצה לקיים מצוות. אין באדם מושג לא רוצה לקיים מצוות. יצר רע מנסה להסתיר ממך את הבורא, את התורה, את המצוות. אז אתה אומר, אני לא רוצה, אבל זה לא אתה. זה היצר הרע שלך שמשתלט עליך. הוא תופס אותך מהגרון. הוא קובל אותך. איך כתוב שמה? הוי מושכי האבון בחבלי השעה וחעבות אותה עגלה חדה. יצר הרע מתחיל, אומרת, אמרה מסכת סוכה כחוט של בוכיאר. איך הוא מתחיל? כמו חוט של בוכיאר, חוט של קורי הכביש. טק! בוא נקרא. אבל לאט לאט עוד חוט, ועוד חוט, ועוד חוט. ועד שנעשה כעבותו את העגלה חטאה. ראית פעם את החבלים שקושרים את הספינות? לך תנתק את זה. איך מורכב חבל שקושרים בו ספינות? ראיתם? מה זה יחידה אחת? זה סיבים קטנים, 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 אבל מיליונים. אבל שנהיה דבר כזה, לך תחתוך את זה, נראות לך עם מסור, נראות לך חותך את זה. וואו, וואו, איזה חבל. ספינה ששוקרת לה טונות, הוא קושר אותה, היא לא זזה. אבל, רבותיי, לא סוף דבר. יש אנשים שבאמת קשורים וכבולים בחבלי היצר ברמות שאין דברים כאלה. הוא לא יכול. הוא מרגיש שהוא לא מסוגל לצאת מזה. אני אגלה לך סוד. הסוד הוא פשוט. אם יצר הרע הצליח לנצח אותך עם חוט ועוד חוט ועוד חוט ועוד חוט והוא היה עקשן. רבותיי, יצר הרע הוא חסיד ברסלב, אתם יודעים? הוא כל הזמן אומר, אין ייאוש בעולם כלל. אני לא מתייאש ממנו, אני אפרק אותו. והוא ממשיך. והוא עקבי, והוא לא מוותר. והוא בשתה יושן ואתה ער. הוא רוצה מתחזק והוא בא, והוא לא מוותר. למה אנחנו לא עובדים כמוהו גם כן ללא לאותה? אנחנו מוותרים. יצר הרע לא מוותר. יצר הרע נלחם. וכל פעם הוא קושר עליך עוד חוט עד שזה נהיה כזה. רבותיי, בואו נעבוד כמוהו בדיוק אותו דבר. אתם יודעים איך מפרקים אותו? כמו שהוא עשה לך עוד חוט ועוד חוט, גם אתה תפרום. אני שואל אתכם שאלה, אם אני אעבוד בקצב מתמיד, וכל פעם אני אבוא ואפרום חוט אחד מהחבל של הספינה, מהקטנים האלה, מעל.
מהדקים הדקים, טק, טק, טק. אבל עקביות. הוא יחתך בסוף או לא יחתך? ודאי שיחתך. אתם ראיתם פעם את צעד שנפלו? אתם יודעים מי פירק אותם? תולעת. אתם יודעים איך פירקה אותם? כזו קטנה, ועל עקביות. בהתחלה זה היה כזה קטן. אבל בסוף, והעץ נפל. תולעת קטנה, עקבית, אבל ניצחה עץ גדול. אתם מכירים את המשל שהיה פעם, תחרות ריצה הייתה בין השפן, בין הארנבת לבין הצב. הארנבת, פעם סיפור בדיחה, הבעלי חיים ביער רבו ביניהם. מי ילך להכין אוכל היום? זה אמר אריה ילך, זה אמר נמר ילך, זה אמר הפיל ילך, זה אמר הקרנף ילך, כל אחד, אתה תלך, אני הלכתי אתמול. רגע, הצב ילך, הוא לא הלך בכלל, יאללה הצב, לך! טוב, בסדר, אני הולך, אין בעיה. אבל אתה הצב מתחיל, טה, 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 הם מחכים, שעה, שעתיים, שלוש, ארבע, חמש, אתה בגללך, אמרת לך תלך, אתה עד שלחת את הצו אתה, והיום מדבר השם שמות צוות בני ישראל, אתה משוגע אתה, מה נוכל, זה עד שיחזור, עד שיבוא והם רבים, וזה צועק על זה. פתאום הצו מסתובב אליהם ואומר להם, אם תמשיכו להריב אני לא הולך. טוב, זה על הדרך מה שנקרא. אבל יש סיפור עממי שאומר, הצו והארנבת, עשו את החרות, הארנבת, עשתה כמה צעדים ושכבה לי שאני אומר, היי, יא. הצב אמנם איתי, אבל הוא היה עקבי. טק, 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 הוא לא עצר. מי לדעתכם ניצח בסוף? עם כל הזריזות של הארנבת, הצב ניצח. כי היא הלכה לישון והיא בדחה על המהירות שלה. אסור לעצור. אסור לעצור בקשיים. רבותיי, הקשיים הם אלה שבונים אותנו. צריך ללמד את זה גם את הילדים. ילד שרגיל להיות ילד שמנת, רבותיי, זה הילד הכי מסכן שיש על יד המוזר. ילד שהתרגל להיות ילד שמנת, זה הילד הכי מסכן על יד המוזר. אתם יודעים למה? הוא התרגל לקבל הכל. והוא בחיים שלו לא הבין מה זה אין. אין אצלו אין. אם אומרים לו אין, הוא שוכב על הרצפה, רוקע ברגליים, עד שההורים מביאים לו, כך העולם, לצערנו היום, העולם החילוני בנוי. הוא רוצה, תן לו, נו, היא רוצה, תני לה, נו, הבעל, האישה. אבא שלי היה אומר לי, אמא שלי, הוא רוצה, תני לו, ונתנו לי, עף לי הראש, הפסקתי לרצות מאותו רגע, בדיוק, לא, אותו שנייה הפסקתי לרצות יותר. אתם יודעים איזה כפות היינו מקבלים? וואלה, היינו כמו, כשאנחנו היינו ילדים, תשאלו את כל המבוגרים ביניכם, היו מגישים אוכל לאורחים, באפלות זה, אין גבר שילד שיעיז לגש לשולחן לקחת משהו, היית מקבל מבט מאבא שלך, נשרף לך המוח. היית עושה ככה. היה מסתכל על הבן שלך ככה, עושה לך. היה מסתכל עליך. היית מסתכל. רוצה לנגח בך. היה עולם. היה ערכים. היה כבוד. היה דרך ארץ. היה היררכיה. היה אבא, היה אמא, היה אח הגדול. היום יש אח גדול? כן, יש סרט כזה, אח הגדול. חוץ מזה לא נשאר כלום. שמעתי שזה חזר בעוונות הרבים. מישהו אמר לי, הפח הגדול הגיע הרב. אנשים לא נורמליים. אני אגיד לכם, זו תקופה הכי, הכי מגעילה בעולם שאני שומע שהדבר הזה מתחיל. כזה מכוער, כזה נורא. אבל רבותיי, היה היררכיה, היה. היום, מה זה האח הגדול? האח הגדול זה לראות מה הוא עושה. ומה הוא עושה ומה הוא עושה. זה החיים שלנו. היה סדר. ילד שגדל, ילד שמנת, הוא ילד אומלל. אנחנו למדנו להתמודד עם קשיים. אנחנו הלכנו לבית ספר עם חורים במכנסיים. עם גרביים חורים, אם הייתה תופרת אותם, חור בברך אם הייתה תופרת, היום לא תופרים, אם אין חור אז עושים חור. כן, כי מכנסיים בלי חור היום זה לא מכנסיים. היום צריך שיהיה חור. בזמננו תפרו את החור. שמו את טלאי פה. והיה טלאי בסוודר פה. ואני נרקחתי את הנעליים של אחי, שקיבל מאחי, שקיבל מדודי, עד אברהם אבינו. אתם יודעים מה זה? היה פעם סנדלר. היום אם סנדלר יעבוד, ימות מרעב תוך שבוע. מי בא לתקן נעליים? אתה מוצא נעליים חדשות זרוקות ברחובות, חדשות, חדשות ברחובות. כשאנחנו היינו ילדים, אתם לא יודעים כמה שנים תקנו את הנעליים האלה, הדביקו פה והדביקו פה, טלאי פה, שמו פה עקב חדש, זה חדש. ככה הלכנו. היום הילד, אמא, הנעליים שלי, לא, זה חדש. לא, ראיתי חבר שלי הביא נייק. אני הייתי מעז לבקש מאבא שלי משהו שזה לא תקין,
אני יודע מיד, הראש עף עד הקיר, בבאם. תגיד מה אתה, אתה רואה את אבא שלך עובד כמו חמור, אתה מעיז לבקש כסף. אני לא הייתי מסוגל בחיים לגשת לאבא שלי לבקש כסף. בחיים זה, היה כזה, בואי נה, אבא עובד, אבא עובד קשה, איך אני אבקש ממנו כסף? זה היה, היום? קמצן, לא מביא לי כסף. ילדים סנובים כאלה, כאלה שמרגישים שמגיע להם הכל, ואם לא מקבלים אז הם נהיים מגילים כאלה גם. איך, מה זה, מה זה, מה אתה מגדל בבית שלך, נחשים ועקרבים אתה מגדל? וזה ילד יגדל, משהו אחד יחסר לו, הוא יקלה את עצמו. הוא לא יודע להתמודד עם שום קושי. הוא מתחתן קצת קושי עם אשתו, הוא מתגרש. זה ילדים. אותו ילד זה בומבה, עומד על הרגליים, קשה לו, קל לו. זה, לא הרגשנו טוב, יום, זה טק, לך לבית ספר, אין יותר מדי להתפנק. קדימה, סע קדימה. יעקב אבינו, יש לו בן, קוראים לו יוסף הצדיק. כי בן זקונים הוא לא, ועשה לו כתונת פסים, בר חכים הוא לא. מה זה בן זקונים אצל יעקב? כמה שאתה בן זקונים, אני משקיע בך יותר חינוך. משקיע בך יותר אהבה, יותר הבנה, יותר תורה. את כל התורה של יעקב למד, העביר לי יוסף בנו. את כל העירת שמיים שלו. את כל אהבת השם שלו, השקיע בוודאי עם כל הבנים, אבל יוסף זה היה, כל תכליתו של יעקב הייתה יוסף. נו, במה הוא נתן לבן שלו מתנה? הוא קנה לו מזרתי? הוא קנה לו ארלי דיווידסון? הוא קנה לו יאכטה? לא? אתם יודעים מה הוא נתן לבן שלו? הוא צייד אותו בדבר הכי הכי חזק לחיים. הוא נתן לו משהו שיכול לשרוד איתו בכל מקום בעולם. איפה שלא תיפול, אתה תנצח ותקום. הוא נתן לו כוח עמידות בלתי נלאה. לא נגמר. יעקב אבינו משקיע ביוסף כוחות, נוסח בו כוחות. רבותיי, שבן אדם נורמלי מסתכל מה עבר הילד הזה, אומר, זה לא הגיוני, זה לא מציאותי, זה לא... זה לא בן אדם, זה לא בן אדם, לא יכול להיות. איך ילד כזה צעיר יכול לעבור כאלה דברים, כאלה צרות, ולהישאר שפוי? רבותיי, יוסף הצדיק הולך עם אמונה למצרים, לארץ הכי קשה שיכולה להיות. הוא מחזיק שם מעמד בכלא המצרי, ובכל החטיפות שהוא עבר. בין בצרן, בנמוך שלו, בתוך הבור, או בין בתור מלך. הוא נשאר תמיד ירא שמיים, ועבד השם, מבוטל לבורא יתברך, ואף פעם לא ראה את עצמו בתור גאוותן, חלילה. בלעדיי אלוהים יעלה את שלום פרעו. זאת עשו וחיו את האלוהים, אני אראה. איך אעשה הרעה הזאת וחטאתי לאלוהים? כל הזמן שם שמיים שגור בפיו, מה מצייד אותו? לא בנעלי פלדיום, ולא ב, אני לא יודע מה, באיזה כלי נשק. הכלי נשק הכי גדול זה אתה, בן אדם. לדעת להתמודד, לדעת להילחם, לדעת לא לוותר בקשיים, לדעת להיות חזק, לדעת שהשם לא עוזב אותך באף מקום. את זה יוסף הצדיק לוקח איתו לכל פינה בחיים שלו. איתני מיירי דיבור. הוא אף פעם לא התייאש. בחיים שלו לא היה לו רגע של ייאוש. זה אבא. זה אבא. אבא שיכול להעניק לבן שלו כאלה כנפיים שהוא תמיד מעל הקרקע, הוא יכול תמיד להיות מעל הקרקע ולא לשקוע בקרקע בביצה. הוא תמיד מעל הבעיה, הוא לא נכנס לתוך הבעיה וטובל בה ומשתגע בתוכה. הוא יוכל לעמוד בכל ניסיונות החיים. תגידו לי רבותיי, אחד שיש לו מחלת נפש, יעזור לו שיש לו רולס רויס, מזרטי, וילה. יש לו דיכאונות, יש לו פחדים, יש לו... זה שווה החיים שלו משהו? אני רבותיי יושב במשרד, אתם לא יודעים כמה כאלה עוברים לי תחת הידיים. אנשים מסכנים, זה אני אומר לכם, זה... הלב שלך נקרא, זה יותר גרוע ממחלה בגוף. נורא והיום. אתם יודעים, כל זה מאיפה בא? כל זה בא מחיסרון אמונה. זה בא מחיסרון אמונה, זה בא מחיסרון ביטחון, חיסרון חיבור למקור שלך, לנשמה שלך. אני כבר לא מדבר על אלה שלקחו כל מיני סמים. איזה מדינה יש לנו, השם אחר, אני רוצים לעשות עוצר. מדינה שמכרה בתוך קיוסקים נייס גאי. מכרו לאנשים גיהנום לאכול. רבותיי, אין סמים יותר גרועים מזה. אני אומר לכם, אני שומע אנשים, נשים שמספרות לי שבעל שלהם לקח את זה, רבותיי, נדפק להם המוח לגמרי, כל המוח נשרד. בקיוסקים היו מוכרים את זה. תגידו לי, משוגעים. יש בפנים אלכוהול,
אקונומיקה, סודה קאוסטיק, רעל עכברים, פליט 100K300, K600, כל הגיהנום של העולם. היום, מוכרים את זה כבר לא חוקי, כי הם כבר גילו שזה, הם גילו. כאילו המטומטמים האלה מהתחלה לא ידעו את זה. איך אתה עושה את זה חוקי? תגיד לי אתה. עוצר הם עושים. איזה עוצר? תראה מה אתם מוכרים לאנשים. תראה לאן דרדרתם משפחות. חברים לפעמים משחקים אותה חברים, באמת אוהבים את החברים שלהם. קח אח שלי, נו קח, אל תהיה כזה, תיקח. אתה מחטיא את החבר שלך, אתה הורס לו את החיים, תגיד לי, אתה טיפש? אם אתה טבוע בתוך ביצה, אתה מטביע גם את החבר שלך בתוך ביצה, אתה לא מתבייש? למה אתה עושה את זה? הוא יגיד לך, אני לא נוגע, תגיד לו כל הכבוד לך שאתה לא נוגע. והשאלה עליך, איך אתה נוגע? אנשים שותים לשוחרה, מה אתה נשפך לתוך, מה יש שם לתוך הטיפה המרה? תגיד, אתה הורס את החיים שלך? אתה יכול למות בקיצור ימים ושנים בר מינה, אני אחל לך הכבד. אתה יכול להיות אלכוהוליסט, לשבור לאשתך את הבית ולילדים שלך. אתם יודעים כמה סיפורים שמעתי פה ביהוד מאנשים, תלמידים שלי, שהיו מתחבים מתחת למיטה, שאבא היה מפוצץ את אמא מכות? שריטה לכל החיים שלהם. הם נהיו עבריינים בעצמם, מטורפים על כל המוח. אם הייתי יכול למנות לכם אנשים, אסור לי לדבר ואסור לי להגיד שמות, הייתם מתעלפים. מה אני ישבתי, מה הקירות במשרד שלי שמעו, וואו, תצא לנו האוזניים לשמוע. מה הם עברו? אבא היה בא הבית, אומר, הייתי מתחבא מתחת למיטה. היה שובר כל מה שיש, מרסק טעים, מפוצץ מכות. איך ילד גודל ככה מסכן? אתה מצפה שיצא שפוי? אבא שלו שרט לו את הצורה בגלל בקבוק, אתם מבינים? לפני שבוע אחד הבחורים בישיבה שלי. בחור חדש הגיע לישיבה. קשה לו. כן בא, לא בא, כן לומד, לא לומד. אני ערך רוח כבר שלושה, ארבעה שבועות. נסה, אני מה זה להציב בן אדם החוצה, זה אסור. הגשתי לה, אמרתי לו, שמע, חביב, מה אני אהיה איתך? אמרת, כן בא, תשב תלמד, חבל על הזמן שלך, אתה בשיא הפריחה שלך עכשיו, תלמד. הרב, אני הולך. עבדה הולך, הולך הביתה. מה אתה הולך הביתה? עזוב, לא בשבילי. שבתי, דיברתי איתו. מה שאתה תגיד לי, אתה יודע מה אתה הולך לעשות עם החיים שלך? אל תדאג, אני לא אחלל שבת, אני אשבור תפילין, אני אניח תפילין. אמרתי לו, זה הטעות שלך. אתה לא תשמור שבת ואתה לא תניח תפילין. מפה, זו הייתה התחנה האחרונה שלך, אתה רוצה לחוף, אתה תהיה גוי. וציון, זוכר, היו לי פעם פה בישיבה, היה לי פה ישיבה. היה לי פה מחורים, שניים. שני חברים יצאו לדרך בים במבום, אחד כיוון למכה בברך בים במבום. ישבו פה, נמדו אצלי. יום אחד הם באים אליי, הרב, אנחנו עוזבים. חרן שלה, איפה אתם הולכים? אנחנו מזכירים דירה. אמרתי להם, אוי, השתבח שמו לעד, יוצאים לחיי העבירות. אל תדאג. בחורים, בתים חרדים, כיפה שחורה. אנחנו מבטיחים לך בחיים לא נחלל שבת ונפסיד תפילין. תראה, וזה הטעות שלכם. הלוואי שאתם צודקים, אבל אתם לא מבינים מה זה יצר. היום אומר לו, עשה כך. מחר אומר לו, עשה כך. עד שאומר לו, לך ועבוד עבודה זרה. יש אף פעם לא יבוא, יגיד לך ישר. תחלל שבת. אני יודע שאתה לא תשמע. הוא עובד בשיטת הסלמה. הפרד ומשול. טק, טק, טק. חותך, חותך עד שפתאום אתה מוצא לך. מחלל שבת וזה לא מזיז לך. רב, אין מצב. אמרתי להם, אני לא חושב כמוך. אבל, הלוואי. רבותיי, אחרי לא הרבה זמן, שנתיים אני פוגש אחד מהם. מה נשמע? מה? מה עם שבת? לא שומע, אה? לא. אבל אמרת שזה לא יקרה. הרב, אתה לא יודע כמה צדקת, הרב. אני לא האמנתי. אמרתי לו, אני שואל אותך שאלה. איך זה קרה בפעם הראשונה שעלית לרכב בשבת? הוא אומר, הרב, אני אגיד לך את האמת, הדלת, להיכנס לאוטו זה היה... אתה לא מבין איזה קושי. לסגור את הדלת זה היה כמו מטען של 200 קילו. ואני לא מאמין שאני עושה את זה. אמרתי לו, ואחרי פעמיים שלוש, הוא אומר לי, כמו ביום חול. אמרתי לו, ראית? זה יצר רע. הוא לא צריך הרבה. שרה לו טיפה אחרי איפה, הוא יאכל לך את הראש. אתה לא האמנת מה שאמרתי לך. אמרתי לו, טוב, אחרו, תקשיב. היה לי שיחה ארוכה איתו, אני לא אפחד לכם דקות, וכל מה שאני אומר לו, אומר לי, רב, אני לא יכול לך, כמו שאני אומר לך, אתה עונה לי, די, אתה עושה לי מצפון, אתה עושה לי מצפון, לא עושה לך מצפון, אני לא אשאה לך מצפון. אמרתי לו, תקשיב טוב.
אתה עכשיו תיקח אחריות, לא על עצמך. על עצמך בדיוק צריך. קח אחריות על האישה שתהיה לך. איזה אישה תהיה לך? איזה ילדים יהיה לך? תראה את כולם עכשיו עומדים מולך והכל תלוי בך. אתה הורס להם את החיים ובונה את החיים. זה היום. לא אז. היום תחליט מי אתה. היום תחליט מה אתה. אל תספר לי סיפורי. תהיה חזק. תלחם, תלחם, תלחם בשבילם. אם עכשיו הבית שלך בר מינן היה עולה באש, בתוך החדר שלו יש חיה שהיית מרים על האש, יישרף, היית קופץ פנימה כמו חיה פצועה ומרים אותה וקופץ ולא יודע מה, מה שלא יהיה אני מוציא אותו. למה עכשיו לא תעשה את זה? ואומר לי, טוב הרב את זה, אני הולך. הלך. אין לכם, תאמת, היה לי צער גדול. אמרתי, בוא לא שעולה, מה יהיה איתו? הוא הלך, שעה שש בערב. בבוקר אני בא, אני רואה אותו בישיבה. מה? מה אתה עושה פה? אמרתי לי, הרב, לא יודע. לא יודע מה, דיברת עם השם, הוא לא נתן לי להגיע הביתה. הלכתי, ברחו לי האוטובוסים, ברח לי הכל, הגעתי לפה בלילה. אבל עכשיו כבר החלטתי, הבנתי שהשם דבר איתי, החלטתי, אני מתחיל ללמוד. השתבח שמו לעד, התהפך. תהי ללמוד, תחילה. קח אחריות על החיים שלך, אם לא על עצמך, לפחות על הילדים שלך. יוסף הצדיק מקבל מאבא שלו כוחות שאין דברים כאלה. אין דברים כאלה. אנשים רוצים להעניק לילדים שלהם, מה אתה מעניק לו? קח אייפון! אתה מעניק לבן שלך? הרגת אותו. הרגת אותו. היו אצלי במשרד פעמים רבות אנשים. ועכשיו בתקופה האחרונה הגיעו אליי למשרד. אנשים עם ילד קטן. כל מיני דמיונות, מדבר עם עצמו, שואל שאלות את עצמו, עונה לעצמו. אמרתי לו, מה? אומר לי, יש לי כל מיני דברים שמטרידים אותי. אמרתי לו, מה? הוא אומר לי, תראה, אם אני עכשיו אחיה פה ואחר כך אני אחזור בגלגול של אישה, אז מה אני אעשה? אז לא הגעת עכשיו לזה, תגיד לי, מה גלגול אישה, אם תהיה אישה הזו? בוא נאמר שאתה צודק, מה אמא שלך כזאת מסכנה? לא, תראה, אני לא יודע. כך כאב לי, ומדבר, אמרתי לה, נכון אתה משחק הרבה באייפון? אמרתי לי, כן, מלא. ילד בן 10, ואני מסתכל על הורים, אני אומר להם, אתם מבינים מה שעשיתם להם? שרדתם לו את הצורה? מה אתם עושים? מה אתם עושים? מה אתם חושבים שאתם עושים? לא, אני לא מאשים אותם, ככה נראים החיים היום. מה הבעל אומר לה? את רואה, אמרתי לה שזה מדי מוקדם. אמרתי לה שלא תתבלבל, גם בגיל 80 זה מוקדם. אין גיל. אייפון, זה רוצח ילד קטן, זה רוצח גם אחד בן 90. יש יום אחד שמותר אייפון, אתה יודע מתי זה? שאתה מת, אם יקברו אותך איתו, זה טוב. שם אי אפשר לחתוק כבר. מה? מה אתה נותן לבן שלך? אתה חושב שאתה מרחם עליו? שקר. הורה שמותן לבן שלו אייפון, זה לא מרחם על הבן שלו, מרחם על עצמו, הוא רוצה פשוט שיהיה לו שקט. קח את האייפון שאתה מטפל לך צידה. אתה לא רוצה לתרוח, אתה לא רוצה לשבת איתו, אתה רוצה לדבר איתו, קח טלוויזיה. קח אייפד. קח טאבלט. קח זה. רק לך, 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 עזוב אותי. תן לי שקט. בשביל מה הבאת הילד בשביל להיות בשקט? לך נשען בבית קברות. זה שם שקט, אח שלי. השכנים שם אחלה חבר'ה. בחיים לא רבים, לא מרעישים, צ'וקריות כולם. תגיד, אתם משוגעים? מה אתם הבאת הילד בשביל להיות בשקט? מה זה השטויות הללו? ילד עושה רעש, כן? ילד רוצה תשומת לב. אבא באייפון, האמא באייפון והילד באייפון, השתבח שמו לעד. איזה יופי. יעקב אבינו נותן לבן שלו, לעצמו עבודה. אתם יודעים מה זה ללמוד עם הילד יום יום תורה? ללמוד, ללמוד, ולשנן, ולשאול, ודק, ותוק, ולעקוב אחריו. זה עבודה! אבל נוצר תאנה יאכל פריה, תסתכל מה בסוף, יוסף הצדיק. תסתכל מה יצא ממנו, מלך! מלך, רבותיי, זה קודם כל אחד ששולט על עצמו, אחר כך הוא שולט על כולם. לשלוט על כולם זה לא בעיה, תעשה ככה, תעשה ככה, תעשה ככה, זה בעיה? שלוט על עצמך, נראה אותך? על עצמך אתה יכול לשלוט? מלך, ראשי תיבות, מוח, לב, כבד. אתה שולט על זה? או שהם שולטים עליך? בוא נשאל אותך.
יש לך שליטה אח שלי? בא לך איזה רעיון, בא לך איזה משהו, בא לך איזה ניסיון, אתה עומד בו? או שאתה מיד נשאב אליו אחריו כמו מגנט? אין לך אפילו שליטה על עצמך. אתה מלך? אולי אתה למח. מלך לא. להיות מלך רבותיי, מן מלכי רבנן, תלמידי החכמים, הם המלכים. למה הם מלכים? כי הם למדו לשלוט על עצמם, לא על העולם. על עצמם. איך אני יכול להיות שליט על עצמי? לא על העולם, עזוב את העולם, אין לי עניין לשלוט בעולם. השולט בעולם זה הבורא יתברך. העולם נתן לך בחירה אם להיות איש טוב או חלילה לבחור בדרך הרעה. אם ללכת בדרך יפה וישרה ולהדריך את בניך ובנותיך בדרך ישרה, או חלילה לבחור בדרך המוות והרע. הדרך הקלה היא רבותיי, הדרך הרעה. שחרר את הילדים, ותראה מה יצא לך. נחשים. נחשים. צריך להילחם. צריך להתאמץ. זה תגובה כוחות, אבל זה שווה את המחיר. אתה מקבל בסוף, איזה נחת רוח. יסר בנך וינחקה, ויתן מעדנים לנפשך, אומר שלמה המלך. תפוס אותו, אל תוותר לו. חוסך שבטו, שונא בנו. ואוהבו, שיחרו מוסר. דווקא מי שחוסך את השבט שלו מהבן שלו, חוסך שבטו, עזב אותו, תן לו, זה, לא נראה. זה שונא בנו, הוא לא אוהב את הבן שלו. ואוהבו, שיחרו מוסר. מי שאוהב את הבן שלו, הוכיח אותו על פנה. ודאי בדרך נכונה. ודאי שלא בצורה משוגעת, אכזרית, מכות, משתגע. אתה מחפש להוציא עצבים? הרמב"ם אומר שמי שמוציא עצבים על הבן שלו, מרביץ לו מכות, הולך להיענש בשמיים. לא עובר על איסור דאורייתא. לא יוסיף להכותו. איסור דאורייתא. כמו שאסור להכות חבר, אסור להכות גם את הבן שלך. רק לצורך חינוך מותר, ואומר הרמב"ם, ולא בשבט אכזר, אסור. צריך משהו ככה, טק, שהוא יבין שהוא עשה טעות. זה לא אמור לחוב, לא אמור לשמור עצמות. במקום שלא יעשה לו חס ושלום נזק. לא נפשי ולא גופני. סתירה זה סכנת נפשות בפנים. זה יכול להיות לעשות בן אדם משוגע. מכה על גב היד, אומר הרמב"ם, סכנת נפשות. סכנה פה להרביץ. בדרך כלל אנשים נותנים מכה באחוריים, טק, יאללה. זהו, תהיה לטוב. שיתבייש רק, לא יותר מזה. אבל שבטו, חושב שבטו, זה גם שבט הפה. וגם לא בצעקות. שב איתו. זה מתאים מה שאתה עשית. זה ראוי לעשות ככה. זה בושה. למה עשית דבר כזה? אני לא רוצה לראות דבר כזה יותר. דבר איתו, תחדיר לו. הוא יש לו שכל, זה לא חמור. דיה, מרביצים לו. דבר. יוסף מלך. הוא מלך על עצמו. הוא קיבל מאבא שלו כלים להתמודד בחיים עם כל אויב מאויבי החיים. בין אם זה יהיה בן אדם, בין אם זה יהיה מלך, בין אם זה יהיה איש פשוט, בין אם זה תהיה אישה יפה, שתנסה להסיט אותו ולהדיח אותו מדרך השם. הוא לא מוותר והוא לא נכנע. הוא פשוט, יוסף הוא השליט על הארץ, הארץ, על הארציות. הוא המשביר לכל עם הארץ. כן, אחים יקרים. יש ברש"י עוד דבר מאוד מעניין. רש"י אומר ש... למה כתוב פה וישב יעקב? אומר רש"י, מה זה וישב יעקב? הפשטני הזה, פשטני זה אחד שיש לו פשטן. יודעים מה זה פשטן, כן? היום אנשים כבר לא יודעים מה זה פשטן. למה כולם יודעים מה זה טפלון? כשאנחנו היינו ילדים, אינסטלטור נורמלי היה מביא פשטן בשביל לסגור את הצנרת. ועד היום זה פי אלף יותר טוב מהטפלון. אין כמו הפשטן, לא יעזור לאף אחד כלום. פשטן זה פשטן. אז הפשטני הזה יש לו פשטן, מלא פשטן. מה זה? היה הפשטני הזה, כן? נכנסו הפשטני הזה נכנסו גמליו טעונים פשטן, הפחמית המאה. אנה ייכנס כל הפשטן הזה? היה פיקח אחד משיב לו, ניצוץ אחד יוצא מהמפוח שלך ששורף את כולו. מה זה? פשטני, מלא פשטן. בואי נעמיד, כמה פשטן, איפה זה יעבור? והוא היה נפח בעצמו, אומר לו, מה אתה נבהל? ניצוץ אחד מהמפוח שלך, הפשטן זה אין דבר שנשרף יותר מהר מלו. זה הכל נעלם. אומר ככה יעקב אבינו, שראה בסוף פרשה קודמת את כל אלופי עשיו. שמתם לב איזה רשימה? מחה עשמם. אללה תאמינו לי, מחה עשמם. תראו כמה אלופים נעל אבוהם.
דישון, ואלו אלופי החורי בני סיר בארץ אדום, והיו בני לוטן חורי ואימם, ואחות לוטן תמנה, ואלה בני שובל עלוון ומנעת אפעל שפו ועונם, ואלה בני צבעון ועיה וענה וענה אשר מצא את הימים, ואלה בני ענה דישון ועולי ומה, ואלה בני דישן, אלה המלאכים אשר מלך, וואו, כמה אלופים, אלה אלופי החורי לאלופיהם בארץ העיר, ואלה המלאכים. בא יעקב אומר, ריבונו של עולם, מי יכול לכבוש את כל אלה? בא פיקח אחד אומר לו, הלו, ניצוץ אחד ממך יוצא מחלה את כולם, שנאמר, והיה בית יעקב אש, ובית יוסף להבה, ובית עשיו קש, וליהט אותם, רבותיי בשנייה אחת הכל נשרף. יוסף הצדיק רבותיי, זה אש, זה להבה. יוסף הצדיק הלהבה שלו זה הקדושה שלו. זה עירת שמיים שלו, זה שמירת הברית שלו, זה שמירת המחשבה והעיניים שלו. שהוא לא נתן לעצמו דרור לעשות מה בא לו, הוא נשאר עם אותו עירת שמיים שאבא התעין אותו עוד בילדותו, למרות כל הרדיפה של האחים שלו. למרות שיכול להיות היה לו תירוצים מפה ועד אחר כך, למה לא להישאר עירי שמיים? תראה מה הדתיים, אחים שלי ככה עושים, ככה מוכרים את אח שלהם, רצו להרוג אותי. עזב תירוצים. מה, אני עובד את השם בגלל איזה דתי? בגלל אח שלי או אבא שלי? אני עובד את השם כי צריך לעבוד את השם. יש אנשים, אתה יודע למה נהייתי חילוני? וואלה, ראיתי רב אחד. נו, ואם ראית רב אחד? תהיה שתי רבנים, לא אחד. ממש, תבוא לשמיים, תגיד, אתה יודע למה נהייתי חילוני? אחד יבוא למשפט. למה עשית את זה? וואלה, ראיתי שיותר עשה ככה. חזק וברוך תביא אותו, נעשה אתכם חברותא בכלא. מה, כאילו, מה הקשקוש? מה זה השטויות האלה? מה בשמיים? הוא עשה, מה זה משנה? עשית טעות? מה זה בלבולי מוח הללו? אנחנו לא שומרים תורה כי רב אחד שאמר, או הרב ההוא. אני שומר תורה כי כך ציווה השם, בן אדם, תבין. אבל הדתיים עשו ככה, אוקיי, אז אותם דתיים יקבלו עונש. בגיהנום יש מספיק מקום, רבותיי, לכולם. יש כאלה אנשים, רבותיי, שהזקן שלהם, זה יהיה הפתילה שידליקו אותם מזה בגיהנום. מה זה? מה זקן זה, זה, זה הופך אותך לרבי? לכל יכול, לאחד שמותר לו הכל. אין שטויות כאלה. אין שטויות כאלה. מה זה? אל תסתכל בזקנקן, אלא מה שיש בו. זקן? מה זה זקן? גם לסנטה קלאוס יש זקן, עם אח עצמו. אין זקן. מה זה זקן? בן לדן, אין לו זקן? מלא קסקסים וקרציות יש לו בפנים, עם אח שמו. אז מה? זה מה שעושה אותך רב. מה שעושה את האדם זה עירת שמיים. זו האמונה שלו, זה הביטחון שלו בבורא, זה היראת שמיים שלו שהוא לא יעבור על מצווה קלה או חמורה גם בחדרי חדרים, בשיא החושך. אני לא עובד את השם כי נוח לי, כי קל לי, כי צריך לעבוד את השם. ואם השם ציווה אותי, סימן שאני יכול. זה יוסף הצדיק. וזה היוונים גם כן, רבותיי, אותו סיפור. אותו סיפור בדיוק. היוונים אוכלי השקץ, החזיר והאכפר. אנשים מלומדים. יש להם אוניברסיטאות, ויש להם ספרטה, הם מתאמנים. והם מתאמנים על שרירים וגוף משולש, וריצה, קפיצה לרוחק וקפיצה לגובה. וזינוקים, וזריקת כדור ברזל, וזריקת מוט. ואל תשאל מה לא, ושחייה. אח שלי, אדוני. יווני, חמודי, בוא רגע אהבל, בוא, אני אסביר לך משהו. תראה, מבחינת כוח, תתאמן מהיום, אני נותן לך 300 שנה, אתן לך גם לחיות, 300 שנה תתאמן, ובסוף אני רק אתן לך תחרות לעשות הורדת ידיים עם גורילה. פייר או לא פייר? אתה התאמנת 300 שנה, היא נולדה לפני שנה. אם היא עושה לך הורדת ידיים, היא מורידה לך את היד, פשוט היא מורדת ידיים, היא תעשה ככה. איזה יד יפה. אתה יכול לכם גורילה לראות את ידיים? לא. מה אתה רוצה? להיאבק? אתן לך עם דוב. הדוב יסתכל עליך ויגיד, השתבח שם עולד, פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. ברוך אתה השם שהכל יהיה בדברו. אתם יודעים מה זה דוב? יש לכם מושג מה זה כף של דוב? אחת כף, אחת עשרה זהב מלאה כתורת? יש לי מישהו מושג מה זה התופרים האלה? בתי זה מפלצתי. אין לנו מושג בכוחות של בעלי החיים. מה אתה מבחינת כוח? לך הביתה, בא לך אם ישיגו אותך. מה, אתה רוצה לשחות? בוא נתן לך לשחות, תחרות עם ראשן אח שלי, לא צריך יותר מדי. רוצה לעשות תחרות עם לוויתן? עם דולפין? עם דג חרב? אלה רבותי שכאלה מגיעים במהירות של 120 קמ"ש.
תנסה, תנסה. אתה יכול לעבוד בבית, לאט לאט, באמבטיה, אתה תתחיל באמבטיה. מה? לקפוץ מעץ לעץ? אני אביא לך כמה קופים ותעשה איתם תחרות. מה אתה יכול לעשות שבעל חיים לא לעשות? בוא ספר לי, אח שלי, משהו אחד שיכול לנצח אותם. אתה יודע מה התשובה? כלום. כלום. אתה רוצה להילחם עם פיל? עם כנף. אולי עם איזה היפו קטן, חמוד, היפו קטן. אתם יודעים מה זה, אבל החיים המטורפים האלה? הכוח שלהם הוא בלי סוף. הם מטורפים. מה הכוח שלך? מה הכוח של האדם? מה כן, יש לך משהו שאתה יכול לנצח את כולם? אתה רואה את זה? עם המוח שלך, אתה גובר את כולם. תשתמש בשכל שלך. שכל טוב ולכל עושיהם תהילתו עומדת לעד. תלמד תורה, ועל ידי שאתה לומד תורה כל העולם, כל הלומד תורה, כל העולם כולו, כל העוסק בתורה, כל העולם כולו כדאי הוא לא. כך אומר רבי מאיר בעל נס פרק 60 פרקי אבות. איי, גדולה תורה שנותנת חיים לעושיה. רבותיי, אין משהו שמחזיק את האדם ונותן לאדם כוח. כל שתת תחת רגליו, ציפור שמיים ודגי הים, עובר רוחות ימים. רבותיי, כל שתה, כל בעני החיים, כל הבן אדם שולט. בכוח מה? שכל. המוח שלך. התורה שתלמד. מה תגיד לי? אריות, דובים, נמרים. כן, צודק, חזקים מאוד. אדם חזק שיתאמן, יבוא מולם, חבל לו על הזמן. הוא יהיה טרף קל לארוחת בוקר. הם סוחבים את הבן אדם, רבותיי, את הרוטו. כאילו הוא מרים נוצה. אתם יודעים, נמר. ראיתי פעם סרט של נשיונה, נמר, מרים. אתם יודעים, זה כוח שלהם בלסת. מרים שור, משהו ששוקל לפחות 500-600 קילו. הוא מרים אותו כאילו אתה מרים תיק לבית ספר. והוא מלא אותו לעץ. אתם מבינים מה אני מדבר אתכם? הוא עולה לעץ ביחד עם זה, והוא יושב למעלה, שם אותו על הגזע, והוא אוכל אותו למעלה שלא יפריעו לו, כי הוא סעודה שלישית עכשיו. אסור להפריע, אדמור אוכל. הוא עלה על העץ עם השור, הוא הרים 500 קילו למעלה. תגיד לי, אתה יכול לעשות בבית. מה? יש לך כוח? עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. אם אדם יעבור לידו ויהיה חזק ככל שיהיה, אתה הופך להיות תכף קל, הוא מרים אותך, אם הוא מרים 500 קילו, אותך להרים, האם אתה שמן, אתה חושב שאתה שמן, בשבילו אתה מאוד רזה. כאילו, בואנה, איזה זה היום הביאו לי. אין בשר פה, זה קטן. הוא יגיד לי גדולים. אותי אבל צדיק שעובר בדרך, בעלי חיים לא יכולים לגעת בו. חז"ל אומרים על הפסוק, נמשל כבהמות נדמו. אומרת הגמרא, אין חיה רעה מושלת בגופו של אדם, אלא אם כן נדמה לה כבהמה. שנאמר, נמשל! אם הוא נמשל, משלה בו חיה רעה, כבהמות נדמו, יראה אותך כמו בהמה. למה? יש לך צלם אלוהים, שבעל חיים בורח ממך. שמתם לב שהאדם זה יצור שבעלי חיים בורחים ממנו. יש לו אות. אבל תדע לך, אדם שמשחית את עצמו, בעלי חיים רואים אותו כמו בהמה. אתם יכולים לראות אצל אור החיים הקדוש. דניאל, שישב בגובה האריות. הרי נבוכדנצר הרשע לקח את דניאל. הרי נבוכדנצר עשה גזרה שאסור להתפלל לקדוש ברוך הוא. אסור להתפלל. ודניאל מצאו אותו מתפלל. בבית שיש לו 12 חלונות. וקוויין פתיחן לה. ועדת צלה. מתפלל לשם. ודניאל קורא על ברכיו ומתפלל. תפסו אותו. מה העונש? זרקו אותו לגובה האריות. נבוכדנצר כאב לו, כי הוא אהב את דניאל מאוד מאוד, זה היה בתוך הנשמה שלו. אבל הוא גזר גזרה ואין לאן ללכת. אז הוא היה ממש יושב בבית בצער. שמו את דניאל בגובה האריות. דניאל נכנס לגובה האריות, רבותי, אתם יודעים זה בגובה האריות? זה האריות מורעבים בתוך שטח, ומי שנכנס, רבותיי, באוויר כבר לא נשאר עצם כסעורה. למה כל אחד חוטף משהו. אתם פעם סיפרו שלבית של קניבלי אחד הכניסו, קניבלי אחד ראה שאכלו את אשתו, אז הוא חטף שוק. אז גם פה הם חוטפים שוק, חוטפים ידיים, חוטפים רגליים, בסדר. דניאל נכנס, ישב ולמד, וכל האריות יושבים סביבו ושומעים שיעור. פתאום באמצע השיעור, אריה אחד מרים את העץ ואומר, הרב, יש לי שאלה בהלכות חנוכה. הרב, מה הדין? מה הדין? ודניאל יושב שמה, ואלה הולכים למות. למה הם לא אוכלים אותו?
הלכו לנבוכדנצר, אמרו לו, יואו, יואו, לא אוכלים אותו, מה? הוא התחיל לצעוק לו, דניאל, תצא! בורא עולם הציל אותו מגובה הריות. צדיקים. הרב גלנטי, עליו השלום, בזמן שתקופה של הרבנו הארי, שלחו אותו למצרים. שלחו אותו למצרים לאסוף כסף. לטובת עניי ירושלים, לטובת עניי ארץ ישראל. הלך. הגיע לשם. איך שהגיע לשם עם הספינה, הספינה נעצרת. מה קרה? הוא שואל את הרב חובל. הוא אומר לו, סימנו לו מהחוף, לא לרדת, לא להגיע לחוף. למה? ברחו האריות מגן החיות ומסתובבים בעיר. אוכלים את האנשים, אף אחד לא יוצא מהבית. עוצר, עוצר! אמר לו הרב גלנטי, תן לי ללכת לשם. אכלו אותך! תביא לי סירה, תוריד לי שם, שיוכלו אותי, מה אכפת לך? אבותיי, אבגל החופר לזה, הוא מטורף, אבל מה אכפת לי? לקח אותו עם סירה, הוריד אותו ברח, שלא יקפצו לו לסירה. והנה רבותיי, הרב גלנטי, כל השוטרים צועקים לו, הלו, חרם, חרם, יש אריות! הלך, חיפש את האריות, תפס אריה אחד, הגיע אליו, תפס לו באוזן. איפה השני? תפס את השני. איפה לשים אותם? שו! וואו, וואו, וואו. הסבירו לו, הלך, שם אותם בפנים, סגר את הדלת. כולם השתגעו. הרימו אותו על הכתפיים, אמרו, וואלה, עדה, זה קוסם, זה מחשב חס ושלום. הביאו אותו למלך, אמר לו, המלך, תגיד לי, אתה מחשב? אמר לו, חס ושלום, אני יהודי. מחשפה לא תחיה, אסור לנו מן התורה לעשות כשופים. אני אומר, מה אתה עשית? איך זה? אמר לו, אדוני המלך, אצלנו בתורה, מי ששומר על הקדושה שלו, נמשל כבהמות נדמו. מי ששומר על הקדושה שלו, בעלי חיים, כולם פחדים ממנו. אריות, דובים, נמרים, תנינים. כלום. על שחל ופתן דדרוך, תרמוס כפיר ותנין. כי מי חשק ואפלטהו אסגביהו כי ידע שמי. יקרבני בעיניו ומה אנוכי בצרה, חלצהו וכבדהו. רבותיי, סיפורים למכביר. הרב חיים הקדוש, אותו סיפור שהמלך ביקש ממנו לעשות נזמים לבת שלו, לחתונה שלה, הרב חיים היה צורף. הרב חיים הקדוש היה צורף. אבל מה, היה לו שיטת עבודה. הוא עובד, יש לו קצת כסף, הוא מפסיק לעבוד, הוא לומד. נגמר לו הכסף, עוד פעם הוא עובד, עוד פעם יש לו קצת כסף, הוא מפסיק לעבוד, הוא לומד. ככה כל הזמן. באו אליו, אמרו לו, אדוני המלך, יש לך חתונה לבת שלך, הצורף הכי טוב בעולם שראית בחיים שלך, שעושה דברים שאין דברים כאלה, זה הרב חיים בן עטר, הרב חיים הקדוש, עליו שלום. תביאו אותו. בא, כן, אדוני המלך. אמר לו, כך וכך, כזה, והבת שלי מתחתנת. אמר לו, כמה זמן? אמר לו, חודשיים. אמר לו, אדוני המלך, אני יכול לעשות, אבל חודשיים זה קצת, זה לא מספיק לי זמן. אמר לו, מה אתה? זה שבועיים או שלושה עבודה. אמר לו, כן, אבל אני לא עובד ככה. אני עובד קצת, לומד, לומד. אמר לו, אז אתה לא תעבוד קצת ותלמד. אמר לו, אני לא יכול, אני חייב ללמוד תורה. אמר לו, שמעת מה אמרתי לך? והלך. הרב חיים הקדוש, לא אכפת לו, מלך, למלך, הוא עושה מה שהוא רוצה, ממשיך ללמוד. באים למלך, אומרים לו, אדוני המלך, עוד שלושה שבועות חתונה של הבת שלך, הוא אפילו בקושי התחיל. קרא לו רחיים, אמר לו, מה? אתה חצוף? כך אתה עושה? אני אראה לך מה זה? שלחו אותו לגובה האריות! אתה לא עושה מה שהמלך אומר! קבעו לו, מחר בבוקר לוקחים אותו לגובה האריות. רבותיי, גובה האריות, שם האריות, כולם מורעבים. לקחו אותו לגובה האריות, אמרו לו, קבעו לו יום אחר בבוקר. בבוקר רבותיי מגיעים לה וקחת את האורחיים לגובה האריות. כל הגויים מבסוטים, עושים כפיים, הרב של היהודים הולך לגובה האריות. והיהודים מצד שני, מדרכה שנייה בוכים, יעללים, רבם הקדוש והנערץ. והרב חיים, בוא! אומרים לו החושוטרים, אומר להם, רגע, אני צריך לקחת איתי את התפילין שלי, צריך לקחת ספרים. אומרים, דוד, אתה חושב שאתה הולך לקייטנה? מה אתה הולך לצימר? אוכלים אותך, מה תפילין? שקט. לקח תיק, שם תפילין, שם זה, שם ספרים, ויצא לדרך. לקחו אותו לתגוח גובה הריות, סכנוס אותו בפנים, סגרו את הדלת. הם מחכים לשמוע צרחות, צבחות, שעגות של הריות. שקט דממה. האורחיים נכנס בפנים, מניח תפילין, שם תלית, יושב על הארץ, פותח ספר, כל הריות מסביבו מוסר להם שיעור. הנה, יושבים למעלה, בנו של עולם, מה זה הדבר הזה? הלכו למלך, מה אני חייב לראות בעיניים שלי? כבוד הרב, תלחל לי! לא ידעתי שאתה איש קדוש כזה, צא החוצה הרב! מה לא חכה, צריך לעשות רבי חנניה עם האריות, אנחנו באמצע שיעור, מה אתה... שכנס באמצע השיעור, תן לסיים. שסיים את השיעור, עשו רבי חנניה, אחד האריות, אמא שלו מתה, עשה קדיש, על ישראל. יצא החוצה, יצא החוצה, כולם מרים אותו על הכתפיים, לוקחים אותו לבית של המלך, אומר לו, חבנו, נופל הכתפיים, בוכה לו על הרגליים.
כמה מהשומרים שם אומרים, אדוני המלך, עזוב, נו, בחייך, אתה מאמין ביהודי הזה, היה כואב להם שהמלך מקבד יהודי. רצו לראות אותו שהוא נקרא הרב של היהודים. בטח הרעיות לא רעבים. אמר המלך, בוא נבדוק, תכניסו אותם רגע, נראה. שמו אותם בפנים, ושנייה אחת לא נשאר עצם כסעורה, פרקו את כולם. אמר לו, אדוני הרב, תגיד לי, מה זה? אמר לו, תדע לך, הקדוש ברוך הוא שתבח שמו ותעלה, נתן לאדם צלם אלוקים. מי ששומר על הצלם הזה, אף אחד לא יכול להתעסק איתו. בשביל זה גם תראו את זה, משה רבנו שם במלחמה, שהם באו למרגלים, מה אמרו? שר צילם מעליהם. אתם יודעים מה זה שר צילם מעליהם? כשאין לאדם צל, הוא אבוד. לחמנו הם שר צילם מעליהם. אדם שנשאר אותו צלם אלוקים עליו, אף אחד לא יכול להזיק אותו. לכן רבותיי צריכים לדעת, אנחנו לא מפחדים מאף אחד. היהודי צריך לפחד רק ממי שאמר והיה עולם. מי שפוחד מאחד לא פוחד מאף אחד, מי שלא פוחד מאחד פוחד מכל אחד. זה צריכים לדעת. צריכים לדעת רבותיי שמי שרוצה להעניק לבן שלו חיים טובים, זה לא מי שיקנה לבן שלו. אני כשאני הייתי ילד, מי שזוכר, אז ילד שהיה לו אופני רלי, הוא היה המלך השכונה, מי שזוכר היה רלי עם צ'ופר, גלגל אחורי גבוה, קדמי נמוך, הילוכים פה. וואי, מי שהיה לו כזה בשכונה היה מלך. היינו אנחנו עניים באותה תקופה. מי? אני היה לי אופניים. אני יוצא לריר, הייתי רואה את הילדים עם אופניים. אין אופניים, כל שהיה לי נעליים. אופניים אתה רוצה. אופניים, מן דחר שמה. אבל אני אומר לכם, רבותיי, זה לא אלה הילדים שהצליחו בחיים. אלה, אני זוכר את הילדי שמנת שהכל היה להם. יורדים למטה, כל רגע בקבוק קולה, סופגניה, טוויסט, טורטית, זה. אנחנו היינו רואים ואיננו קלות. אין לנו כלום. עניים, אני אומר לכם, אני הייתי הולך לבוקר, בבוקר לבית ספר, עני. כל בוקר האוכל שלי היה קבוע, לחם עם מרגרינה וסוכר. זה מה שהייתי אוכל כל בוקר. לא היה לנו עגבניות בבית ולא מלפפונים. אם היינו אוכלים עוף במשך השבוע, זה רגליים של תרנגול, שיום אף אחד לא אוכל את זה, זה. עם הציפורניים, היינו שמים להם לק. ככה, זה היינו אוכלים. מרק עם כזה דבר, זה היה פילי פלאות. אין עופות, אין כלום. היינו חיים בעוני, אבל רבותיי, כשאנחנו גדלנו והם גדלו, ילדי השמנת מצאת את ההבדלים. בוא נהל למבוססים חזקים בחיים, ואלה כל שטות, אתה רואה את המרוסקים, פגיעים לפגיעי הזמן, אתה רואה נפש שלהם חלשה. רבותיי, זה, כשמקנים לך בבית יראת שמיים, כשמקנים לך בבית תורה, כשמקנים לך בבית ערכים, אתה הולך עם זה לחיים כמו קרנף. אתה לא מפחד מכלום. אתה יודע להתמודד. לא כל שטות שוברת אותך. זה מה שיעקב אבינו העניק לבן שלו. במה יזקן נער את אורחו לשמור כי דבריך, אומר דוד המלך. תדעו לכם, מי שרוצה לזכות את האורח שלו, ולא משנה אם האורח שלך זה הבן שלך, כי הבן שלך הוא אורח סך הכל בעולם, וזה בדיוק כמו שאתה אורח. לשמור כי דבריך. תלמד אותו לשמור את דברי השם. תלמד אותו לשמור את התורה. תלמד אותו שתפילה זה חיים, זה מתנה. תלמד אותו שברכה על פרי זו מתנה. תלמד אותו שלשמור לו לאכול טרף זו מתנה. זה שומר עליך. תדע לך שאם אתה שומר את עצמך בקדושה ובתאורה ואתה לא מטמא את עצמך בר מידן בעריות, אתה שמור מכל מיני פגעים. זה מתנה שאבא העניק לך. תדע לך שאם אין לך אייפון זו מתנה. תדע לך אבא שנותן לילד שלו אייפון, הוא מסכן, הוא קובל אותו למשהו שהוא לא יודע איך הוא יצא ממנו. תלמד את הבן שלך תורה אח שלי, תכניס אותו. איך אומר התנא באבות? מנעו ביניכם מן ההיגיון. או שיוון בין ברכי תלמידי חכמים. תמנע אותם מההיגיון. השמיך, תשמע, זה לא הגיוני. תמנע את ההיגיון, אתה בא מתמוך, לך, לך, מה לא הגיוני? מה הוא יהיה שהוא יהיה גדול? נרקומן בעזרת השם. מה הוא יהיה בלי תורה? נרקומן, אלכוהוליסט. מה הוא יהיה? בן תורה הוא יהיה. רבותיי, בן תורה, אם רוצה לעבוד, מי שיודע מה זה מוח של בני תורה, זה כמו סכין. שבת פעם, תשמע, תלמד סוגיה. היום למדנו סוגיה, אנחנו לומדים בית יוסף. נשבר לי הגולגולת, רבותיי, טק, טק, טק. אתה פותח ספר הזה, אתה קורא פצצה מפה, פצצה. וואו, אתה רואה את האברכים כמו הראיות, אתה וואו, איזה מוח. ילד שלומד תורה, כל החיים שלו בישיבות, ומתפלפל, ולומד ראשונים ואחרונים. האמינו לי, אם הוא יוצא לשוק העבודה, חלילה, אם הוא נזקק לזה, הוא עושה בחצי שנה, הוא מפרפר את כולם על העץ, במה שלמדו 30 שנה. המוח שלו חד. המוח שלו נקי, הוא טהור, אין לו שטויות בראש שלו. הוא הולך על משהו, הוא הולך עליו טק, דוך. מסכנים ברחוב, מה הוא לומד? גם מה שהוא לומד, חצי מעתיק, חצי זה, חצי פה, חצי שם. המוח שלו מלא טומאה, מלא לכלוך, מלא כל מיני מראות נגעים. אתה משווה את זה למוח טהור. אבל אתה, כל אחד צריך לדעת.
אנחנו לא מוכרים את הילדים שלנו בעבור נזיד עדשים. מי שרוצה שיש לו הצליח, מנעו ביניכם מן ההיגיון והושיבו בין ברכי תלמידי חכמים. רבי יהושע, אשרי הולדתו. למה? אמא שלו כשהיה תינוק הייתה מביאה אותו לבית המדרש, שם אותו בעזרת נשים. מה את מביאה אותו לפה? אמרו לה. אמרה להם, אני רוצה שאיכשהו תינוק שישמע רק דברי תורה. תראה מה יצא. אנשים ענקי רוח. אמא שלהם שמרה עליהם מגיל קטן. היום מגיל קטן שמים אותו מול הטלוויזיה, כך. והיו עיניך רואות את חמוריך. תסתכל, תסתכל. לאן אתה שוכב אותו? מה אתה מראה לו מגיל קטן? מה יעשה הנער ולא יחטא? כל אחד מאיתנו יהיה רחמן על הזרע שלו. השם נתן לך ילדים לא שתהרוג אותם, לא שתשחית אותם, שתבנה אותם. תעשה מהם אנשים שיהיו באמת עבדי השם, שיהיו מסודרים ותוקנים בחיים שלהם. ברור להם יעזרנו על דבר כבוד שמו, שנזכה באמת לעלות מעלה מעלה בתורה ויראת שמיים ותורה, נזכה לחנוכה שמח, שנקיים את כל המצוות של חנוכה בהידור כמו שצריך. בעזרת השם שהנרות הללו יאירו אור בכל העולם כולו. בעזרת השם יוציא אותנו הקדוש ברוך הוא מאפלה לאורה, שיסלק מאיתנו את המחלה הנוראה הזאת. בעזרת השם, כמו שהסגר הזה יתבטל, תתבטל כל הקורונה. אני אמרתי הפוך, בשביל מה ביטלו את הסגר? היו מבטלים את הקורונה וזהו. הרבה יותר פשוט, לא? בטלו את הקורונה, ממילא הסגר יעלה. ברור העולם, תבטל את הסגר, תבטל מאיתנו את הקורונה הזאת, שכל אחד צריך לעמוד ליד הנרות ולהתפלל. ריבונו של עולם, יש אנשים מסכנים, אין להם פרנסה. ילדים לא הולכים לבתי ספר, ילדים מתרסקים, ילדים מתקלקלים ברחובות. אתם לא יודעים איזה נזקים, אתם לא מבינים. להתפלל על זה בדמעות שליש ליד הנרות, רבותיי, זה שעת רצון ענקית. החצי שעה הזאת לא לוותר עליה. לעמוד ולהתפלל מקירות הלב על עצמך ועל בניך ועל בנותיך ועל עם ישראל ועל הכלל כולו. ועל כל הדברים כולם, להתפלל. רבותיי, השם מחכה לתפילות שלנו. ויצעקו בני ישראל השם, ואז בעזרת השם יתברך זוכים לכל הישועות. כן, רבותיי, בעזרת השם יתברך יצא עוד ספר. עוד חוברת חדשה שנקראת מלאכת זורע וחורש, זה נמצא פה, כל אחד יכול לזכות לפרק שולחן השבת שלו, וגם יצא, וואו, זה ממש נפלא, רבותיי, זה, אני אומר לכם דברים שלא ראיתם, ספר שנקרא יוסף עונג, זה לעונג שבת, יש פה את הקידוש, סדר הקידוש, והכל עם ציורים מבהילים, הכל צבעוני נפלא, עם הלכות על הקידוש, והלכות על נטילת ידיים, והלכות ממש מפליא, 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 מי שיראה, כדאי לכם לראות את זה, נפלא, ויש פה גם קידוש וגם את ההלכות של ברכת המזון, ברכות נטילת ידיים וברכת המזון, ויש לך לאחר מכן גם כן שבע ברכות, הבדלה, בסדר ברכת מעין שלוש, חופה וקידושים, כל הדברים כולם ממש מקופלים לך פה, ממש ממש יפה, כדאי לכל אחד להסתכל, יכול לזכות ולזכות, חזקו וימצאו, וגם רבותיי כאן, כמו שאמרתי לכם, הדיסק קונקי הזה של ארבע, של מה שנקרא הסדנה שעשיתי בסייעתא דשמיא על שלום בית, שזה ארבע מפגשים היו פה, יש פה ארבע מפגשים שמדברים כמעט מקיפים, רבותיי, אני אומר לכם הכל, כדאי לכל אחד לקחת, זה ממש דבר שהוא, אין לו מחיר, אין לו מחיר, וכל אחד יכול לקחת ולזכות ולזכות.